אל תטפחו את הדומה, אלא תבנו את השונה אם אתם רוצים תוצאה שונה. אתמול היה אצלי לקוח שמאוד מאוד רצה להתחיל את השירות. רק דבר אחד ממש הפריע לו. דבר אחד קטן שרובכם הייתם מסכימים. הבן אדם כבר הסכים לשירות, חתם על החוזה, ואז הוא ראה שאצלי התשלום הראשון הוא במזומן. הוא אומר, תשמע, אין בעיה, הסכמתי לשירות והכל בסדר, אבל אני רק רוצה את התשלום הראשון לשלם לך עוד חודש. עכשיו שתבינו, אם זה משהו תזרימי, עוד רגע אני אסביר לכם איך אני מתמודד איתו, אם זה באמת משהו שקשה תזרימית, אבל הבן אדם הגיע עם 30,000 שקל מזומן לפגישה, ומספר כמה הוא מרוויח טוב, כך שהבנתי שאין שם שום בעיה שקשורה לתזרים מזומנים. אז מה שאמרתי לו, אוקיי, מה, למה אתה לא מעוניין לשלם? אז אם אתה תשמע, אני כבר היה לי סיטואציות כאלה, אני התאכזבתי מכמה חברות, וכשאני משלם מראש, אני מפחד שאולי אני לא אקבל את השירות שאני צריך, לכן אני מוכן לשלם לך אחרי שאני רואה אתכם חודש עובדים. נשמע הגיוני, אבל יש פה בעיה אחת קטנה. במקום לשפוט אותי לפי השירות שלי, המוניטין שלי, החברה שלי, המוצר שאני נותן, אני, מה הוא עושה? הוא שופט אותי לפי הכישלונות שלו מעבר, לפי ניסיונות שלא עבדו לו. עכשיו, אם אני אתפח את הדומה, תנחשו מה תהיה התוצאה. דומה. כל מה שאמרתי לו, זה תקשיב. אני מבין שהייתה לך חוויית שירות ממש ממש לא טובה. אני גם מבין שהתאכזבת כמה פעמים. אבל לצערי, ושימו לב למשפט הבא, אני משתמש בו הרבה, הוא נכון, ואני אשתמש בו עוד הרבה מאוד, בטח אם גם אתם תבואו עם אותה התנגדות. אני אומר לו בצורה פשוטה והחדה ביותר, מסתכל לו בעיניים ואומר לו, אני ממש מתנצל. אני יועץ, אני לא פסיכולוג. אני לא יכול לטפל בכישלונות שהיו לך בעבר עם ספקים קודמים. אבל אני ילד אדר, ואנחנו עכשיו בתאריך כזה וכזה, בשעה כזאת וכזאת, ואנחנו הולכים לתת לך פעם את השירות, וככה אנחנו עובדים. אני לא עובד בצורה אחרת. וכל מה שאני עושה זה, אני אומר את זה בצורה השלמה ביותר ובלתי מתפשרת. ומה אתם חושבים? שהוא לא שילם? הוא שילם ועוד איך. ואני יכול להגיד לכם שמה שקורה כשלקוח לא משלם לכם, ככל שהסכום שהוא חייב לכם גדול יותר, ככה הוא יחפש הרבה יותר סיבות למה לא להיות מרוצה מהשירות שלכם ביום שהוא צריך לשלם. אפשר לראות את זה בקלות בסינדרום בית המלון. יש את אלה שמשלמים מיד בקבלה או לפני החופשה ודואגים רק ליהנות מהחופשה. ויש את אלה שבכוונה תחילה לא משלמים בכניסה, אלא אומרים בוא נראה אם יהיו תקלות, ככה נוכל אחר כך לריב, להתכזז או להתחשבן. אז במה הם עסוקים כל החופשה? בלחפש מה דפוק בחופשה, ועל מה אפשר להוריד את המחיר, ועל מה אפשר להתלונן במקום ליהנות מהחופשה. אז אני רוצה שהלקוחות שלי יהיו מרוכזים בלקבל שירות, ואני בטח לא הולך לטפח כישלונות מעבר, כי אני רק יהפוך את זה להיות הרבה יותר דומה. אני דואג שהלקוחות ישלמו, ואם יש להם קושי תזרימי, אני עוזר ומכל הלב. נשבעתי שלא יהיה לקוח שאם הוא רוצה להתחיל שירות ויש לו בעיה תזרימית אמיתית, אני לא יעזור לו, ולכולם מצאתי פתרון. אבל תמיד אני אומר להם, תשלם מה שאתה יכול, רק כדי שלא תרגיש שאתה מקבל שירות בהתנדבות, כי לקוח שמקבל שירות בלי שהוא שילם, זה לא אותה קרמה. אתם בטח מבינים למה אני מתכוון, אתם יודעים מה? בואו תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים לגבי השיעור הזה, אני אשמח לשמוע את דעתכם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ואם איכשהו אתם עוד לא רשומים לשיעורים היומיים, תגידו לי אלעד, מה הקישור, ואני אשלח לכם איך להירשם ולקבל כל יום כזה אחד לוואטסאפ שלכם. שיהיה יום שמח. ביי ביי.